יאללה. הנה. הנה, אמא תשאל אותך שאלות. בעיקרון אנחנו התחלנו לבוא, העניין שהילדים פתאום נהיו חולים, אז אני... שבי על יד אימנה? נכון. כן. וגם אני... אז... נועם, בת כמה את? אני חושב לך מחר אחת צהריים? בת כמה? לא, שבי, עדיין לא רואים. כן. יואבי, תן לה לשבת רגע בשקט. אני מגלה לה. אוקיי. יואב. נועם, שבי רגע. יואבצ'יק. שבי נועם. יופי. כמה זמן את כבר מכירה את סאטי? מכירה את סאטי? לא. את יודעת בת כמה סאטי? בת כמה? בת כמה סאטי? את יודעת? לא. היא בת 90. ולמה קוראים לסאטי סאטי? ארי, זה לא טוב. איפה סאטי? נועם מיקי? סקל. די, לא, זה לא נועם, את אוהבת יום הולדת? בוא. למה את אוהבת יום הולדת? כן. אוי. איזה אוי, לא. נועם מיקי? נועם צ'ק, תסתובבי אלינו. איזה מתנה קיבלת ליום הולדת? אני קולעת חולצה. איזה חולצה? חולצה כזה קקי. לא, באמת תגידי. איזה חולצה? אני קולעת חולצה של פספוס. תגידי, ומה את רוצה? איפה אתה? אני קולעת חולצה כזה ליאב. כן, איזה צבע? נועם. איזה צבע? איזה צבע? סגול. תגידי, מה את רוצה לתת לסאטי ליום הולדת? אני רוצה לתת לה כף רגלי. כף רגלי? טוב. ואת רוצה לברך את סאטי ליום הולדת? תגידי לה איזה ברכה. יש משהו על הרצפה. מה? מה הבאת? זה מה זה? משהו... נועם, שבי. זה ברכה. שבי. זה ברכה. ובזאת הברכה את רוצה לברך את סאטי?